תלמה ילין, תיאטרון גבעתיים, ערב זמרות 2014. Oh, Jonah, he lived in a well. Oh, Jonah, he lived in a well. He made his home in that fish's abdomen. Oh, Jonah, he lived in a well. Little Moses, he fished in a stream. תראה, עכשיו כולם צריכים להיות בשקט, כי אם לא, תאיר, צלם את העיר, צלם. תאיר, היא פשוט הולכת להרוג את כולנו. לא נמצאים פה חיים. אתה יודע מה עושים פה? אז אני קצת משוקעת. אתה יודעים מה עושים פה? טאקי. מה? זה אקט מוזר. תורמי עכשיו. זה 5. זרקתי את זה נגד הכיוון. You sneaky little motherfucker. Why the lady's a tramp. She likes the free, fresh wind in her hair. Life without. מה אתה חושב על הזמרים שלך? תשמע, הזמרים שלנו, בינינו הם אחד-אחד. אומנם יש לנו רק 7, בעצם 8, אבל הם נבחרו בקפידה ואני מאוד שמח שהם שלנו. האם הרפרטואר שלהם מגוון? האמת שהרפרטואר שלהם לדעתי הוא מאוד מגוון, ואתם תשמעו את זה. מה אתה הכי אוהב אצלהם? האמת, אני הכי אוהב את הקפלה, שהם שרים לבד ובלי ליווי, כל 8 ביחד. זה אין כזה. זה באמת הדבר שאני הכי אוהב. ולסיום, מה יש לך להגיד? שיהיה לכם בהצלחה. Hope my premonition misses, but what I really feel, my eyes won't let me hide, 'cause they always start to cry. יואו, אני שרוף, תראו, אני שרוף. אתם רואים? אנחנו בתוך בית משפט. אתם רואים? יש, הנה זה, כיסא של שופטת. אוקיי? היא יושבת כאן. עכשיו, פה יש שולחן של שופטת. סבבה, מתחת לשולחן הזה יש כפתור. כפתור לחץ ששופטים לוחצים עליו כשעומדים לדקור אותם, או לזרוק עליהם מחבוקי זכוכית, או לירות בהם, או לזרוק עליהם נעליים, או כל דבר אחר. עכשיו, היה לנו דמות שהייתה שופטת. עכשיו, היא שילבה רגליים. ככה, אוקיי? עכשיו, מהשילוב הזה, הדמות לחצה עם הברך שלה על הכפתור. תוך 1.5 דקה השב"כ היה בתוך החדר. מיסטר? כולם. Path of Glory. אנחנו משחקים! ואחת יד אחת מה מלא? אמה ומסך. אין דבר כזה רקדן בשביל עצמו, זה כולם ביחד. בבמה אין לנו את המראה, אז כאילו צריך ממש כל הזמן לתקשר עם מי שנמצא לידך כדי לא... זה בדיוק שמסגלים עם הזמן. קבוצה, זה ניכר על הבמה. דווקא לא. כי זה תלוי גם בהופעה אתה מנסה אבל לראות את עצמך. אתה מנסה להתבלט. אתה מנסה להתבלט, אבל לא... אבל בגדר הקבוצה. כן, זהו. אני חושבת, אני אישית חושבת
כאילו... כן, העניין של הקבוצה, אתה מתרגל אליו, וכאילו גם כבר ממש בא כמובן מאליו, לא חושבים על זה כל כך בדרך כלל, זה כאילו ממש לא צריך להתאמץ הרבה בשבילו. כן, ובהופעה אתה מנסה להביע את עצמך כמה שיותר, כמה שאפשר, ובגלל התפקיד, כי כמה אצלנו להופיע בשנה? 4 פעמים, 4 הופעות, אז כאילו... והעבודה הקבוצתית באה כבר, כאילו, זה הנקודת פתיחה, העבודה הקבוצתית. עכשיו שיש כבר ריקוד בנוי, אז... אתה יכול לנסות להתאמץ יותר כדי לבלוט. תמיד ברגע שאני התחלתי לרקוד, אני נראית על עצמי. כשזה מגיע לעבודות אישיות, לדברים האלה, אתה כאילו הקבוצתיות פחות חשובה, זה יותר אני ראיתי דווקא, העבודות אישיות דווקא היינו ממש התגייסנו, באנו בשבתות. לא, אני מתכוונת אבל בתור כוריאוגרף כאילו. כשאת עומדת בתור כוריאוגרפית, את מנסה ואת עושה את העבודה האישית, את רוצה כאילו להביע את עצמך כמה שיותר. ברור, כן, כשאת מופיעה. כן, כשאת מופיעה או כשאת בעבודות, או כאילו בריקודים מודרניים שלנו למשל, או כאילו כל העבודות שאנחנו, הרפרטוארים שלנו שאנחנו כאילו עושים ביחד, אז זה כן, אני לא רואה פה משהו כאילו אינדיבידואלי, זה כן אנחנו, כן ממש חשוב, כאילו זה ממש קבוצתי. Champs-Élysées, aux Champs-Élysées. היי! היי! ברוכים הבאים לחדשות הפסטיבל. טוב, אז אנחנו היום בקונצרט של התזמורת הסימפונית בפריז. כן, יהיה כיף. אני כל כך מתרגש! יש! קונצרט סלון בצרפת! יואו! קרוב לפריז! זה הולך להיות מופלא. טוב, אנחנו אחרי הקונצרט, היה מאוד מחמיא. עכשיו אנחנו באיזה קבלת פנים כאן. אתה יכול לראות הרבה צרפתים נחמדים, ואוכל מאוד מחמיא גם. ליאור, בואי רגע. איך היה לך בקונצרט? היה ממש כיף. כן? חוץ מהמחיאות כפיים רגע, למה אתה מצלם? לא, זה... אוקיי, אז היה ממש כיף. והם מחאו כפיים במקומות לא קשורים, אבל היה כיף. ואנחנו בצרפת גם. זה הכי חשוב. אז תסביר מה הטכניקה שלנו. מה שהחלטנו עכשיו, הטקטיקה, פשוט לחכות לה במעלית עד שהיא תיכנס, ואז נראיין אותה ראיון חטוף בתוך המעלית. אז אנחנו פשוט פה כבר איזה שעה והיא לא באה. עמית, איפה את? עמית.
טוב, תצלמי אבל. רגע, אני אעשה משהו יותר מטורף. רגע, אני עושה שיט, פוקוס. לא עשיתי! מה קרה? הכל פשוט התפוצץ פה. אני לא יודע איך זה קרה. בטח נשארת עד מאוחר להצטלם לשמינייה. בטח אוכלת עם דניאל מורשת עכשיו איזה גלידה בינתיים שאנחנו פה. אתם זוג? לא. בטוחים? מה אתם עושים מחר ביום אהבה? כלום. אני נפגש עם חברה שלי. מה אתם עושים ביום אהבה? זה אני כבר לא יכול להגיד. אני אראה הרבה סרטים. משפל. כן. אז מה כן? יותר מזה. עם אמא, אבל סתם משיקה. תופתעו, אבל יש לי חברה. אני מתכוון לא בתחושות הפסטיבל. לא. נשלח לה פרחים. ושוקולד. ושוקולד. ודובי. האמת שיש לי תוכניות, באמת. אני מזמינה כמה חברים אליי, אנחנו עושים ערב איטליה. ואיך זה קשור לאהבה? זה איטלקי. סתם, יש לי חזרות. את אוהבת את החזרות שלך? כן. אהבה רומנטית? כן. ללחוץ על הקיו של התאורה, זה עושה לי... אני רוצה לאכול גם. תחטפו אותו. ושיגמר. אני כמו עוגה. נרכב מהר. אפשר להגיד דברים גסים? אהבה זה כמו ג'אז? לא, ממש לא. ג'אז זה חם. All you need is love. All you need is love. Love. Love is all you need. Aux Champs-Élysées, aux Champs-Élysées, au soleil, sous la pluie, à midi ou à minuit, il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées. Tu m'as dit j'ai rendez-vous dans un sous-sol avec des fous qui vivent la guitare à la main du